מאמי, מה? אתה כל הזמן עושה הסרות עין, מה זה נו, אומר בכלל? מה, כאילו איפה זה התחיל? כן. זה התחיל עוד תקופת שלמה המלך. שלמה המלך צווה לבנות את בית המקדש, אך לא יכול לעשות את זה במתכת. אז הוא חיפש את תולת השמיר, אותה הוא מצא דרך המלך של הש"ד, אני לא אגיד את שמו, ותולת השמיר היה לה יכולת מיוחדת. היה לה לייזר שהיית מסמנת עם היד וחורת איתו על האבן. איך אנחנו יודעים שהיה לה יכולת של לייזר, קרינה, היו שמים אותה בתוך עופרת, כדי לשמור עליו, שלא יברח. איפה אנחנו מוצאים את זה אצלנו היום? כמו למשל בסופרמן, הוא לא יכול להסתכל דרך בניינים שהיו עושים מעופרת, או למשל בבית החולים שמים את הווסט, שהיה עשוי גם כן מעופרת כדי לא לקבל קרינה. אותו דבר גם עין הרע. כשאדם עושה על האדם מסוים עין הרע, הוא לא יכול לחדור אם אני עושה מעופרת, כי העופרת הוא חוסם את העין הרע, כישופים, ואז אחרי זה מגיעים אנרגיות טובות.